שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הווידאו היומית של חברת רדנט לתאריך 23 בדצמבר 2010. בתחילת הדברים היום אני רוצה להזמין אתכם לשיעור מיוחד בו נסכם את הפעילות שלנו בחדר מסחר של בורסת תל אביב בשבוע האחרון. בשיעור תוכלו לקבל מושג על העסקאות שנפתחו בחדר המסחר של תל אביב וממה הסוחרים שלנו נהנים. אחת העסקאות הטובות ביותר שלקחו השבוע בחדר הייתה תנועה של 7% ברציו שהסוחרים שלנו לקדו במהלך של חצי שעה בלבד. אז הצטרפו אלינו היום בשעה 7:30 בערב, תוכלו גם לשמוע על המניות המעניינות ביותר למסחר בשבוע הבא ועוד כל מיני טיפים על המסחר. הכניסה חופשית. בואו נראה איך נכנסים, פשוט מאוד. אז היום בשעה 7:30 מכוונים את התוותפן לכתובת של טריידנט www.tradenet.co.il. כאן למעלה בתפריט אנחנו ניכנס לחדרי מסחר, לחיצה על חדרי מסחר. אוקיי, נכנסנו כאן לחדרי המסחר, אנחנו מגלגלים את הדף למטה ואנחנו נוכל לקרוא כאן את חדרי המסחר של טריידנט. אנחנו לוחצים כאן על הלחצן השני לחדר השיעורים הישראלי, אנא לחץ כאן. הגענו למסך ההזדהות לחדר. בשורה של האימייל כל אחד יכול להכניס את האימייל שלו, לדוגמה israel@gmail.com, ובסיסמה אנחנו רושמים את הקוד קלאס, CLASS, ולחיצה על הכפתור הכתום, click here to enter room, ואתם בחדר. אז אנחנו נחכה לכם בשעה 7:30, יהיה מעניין, זה בטוח. אלו ימים אחרונים של שנת 2010 והמניות המשיכו אתמול לפסוע למעלה, לא תמצאו מוכר אחד בשוק הזה. מנהלי התיקים אחוזי קדחת לסגור פערי ביצועים מול המדדים, ובהתחשב ברכישות הפד האחרונות בשוק האג"ח, הדרך צפונה היא הדרך היחידה האפשרית לשוק המניות. והנה אנחנו רואים גם אתמול השוק רושם שיא חדש של שנתיים, עמודה ירוקה ממשיכים למעלה. הרלי של סנטה קלאוס מתקדם יפה מאוד, יחד עם זאת מחזורי המסחר נותרו אנמיים. הנה אנחנו רואים את הירידה של מחזורי המסחר, דיברנו על זה בסקירה השבועית. בדרך כלל בשבועיים של חג המולד אנחנו מקבלים, של סוף השנה גם, אנחנו מקבלים מחזורי מסחר ששווים ל-70% ממחזורי המסחר הממוצעים במהלך השנה. בנוף של וול סטריט קשה למצוא מוכרים. חרדת הביצוע של מנהלי התיקים נטרלה למעשה בשבועות האחרונים את התופעה הטבעית של מימושי רווחים לאחר רלי כל כך ממושך מאז הראשון לספטמבר. המנהלים מזרימים עוד ועוד ביקושים למניות. כמו שרצים למרחקים ארוכים, חייבים לשמור על קצב מסוים כדי לחסוך באנרגיה ולסיים את התחרות, או כמו שצוללנים, חייבים לעצור בעומקים מסוימים על מנת להשוות לחצים, שווקים בריאים חייבים להתגבש במחירים שלהם ברמות C. זוהי יצירה שמרעננת את תנועת המניות. שווקים שמסרבים לתקן ולסגת אחורה, בדרך כלל הם שווקים שנמצאים בפאזה של runaway, פאזה של בריחה למעלה. זוהי תנועה לא יציבה בקצב שינוי המחירים שנועדה להסתיים בצלילה פתאומית חזרה לאדמה. זהו תהליך שיכול לקחת זמן רב עד שהוא אכן יתרחש. ולבוא ולנסות ולנבא ולתזמן את ההיפוך הבלתי נמנע בשוק היא פעילות עקרה עם סיכוי נמוך. אל תלחמו בטירוף של העליות, להפך, בתור סוחרים של הטווח הקצר תהיו חכמים ותיהנו מהן. אל תנסו להיות צודקים ולפשוט רגל. תנועות נרחבות בשוק המניות במהירות מופרזת משליחות את הסיכון אל הרוח כאשר החיה האמוציונלית בוקעת מהבטן של הסוחרים. היעדים שמושגים בזמנים כאלו בדרך כלל עוברים בהרבה את מטרות המחיר הקלאסיות, אך כל עוד הסוחר משתמש בנקודות ברורות להגבלת הפסד, קניות של פריצות בחלק העליון של המגמה עשויות להיות רווחיות ומשתלמות מאוד בשווקים השוריים. בואו נראה מה קרה בסיכום יומי בוול סטריט אתמול. אז הנה הדאו ג'ונס מסיים בעליות של 0.25%, ה-S&P סוגר C של שנתיים ימים, עליות של 0.75% ב-S&P, הנסדק היה טיפה יותר חלש, אבל גם מפרסם בסיום היום עליות שערים קלות.
לקראת החגים, הסוחרים הצעירים מאיישים את עמדות המסחר, כך שמעט החלטות השקעה גדולות יתבצעו בשבועיים הקרובים בוול סטריט. דיברנו בסקירה השבועית על כך שהסיכוי שמדד הנסדק בשבועיים האחרונים לשנה יוציא תשואות חיוביות עומד על 68%, סיכוי גבוה מאוד. בעונה הנוכחית הדברים לא השתנו. היום מבחינה סטטיסטית זהו יום שורי במיוחד, כאשר כל המשקיעים מלאים בשמחה לקראת חג המולד שיחול מחר, ואני רק מזכיר לכם, מחר אין לא מתקיים מסחר. בהתחשב בהיעדר לחץ המחירות במהלך השבועיים האחרונים, עולה הסיכוי לנחשול פתאומי של מחירות שיכנסו לשוק אולי באמצע השבוע הבא. אף אחד לא מצפה מהשוק הזה לשום דבר חוץ ממחזורי מסחר זעומים ותנודתיות דלילה עד לסוף השנה, כך שהפוטנציאל כי המחשבים והאלגוריתמים הממוחשבים ייקחו שליטה ברגעים מסוימים בשבוע הבא עולה. תכניסו זאת טוב טוב לראש שלכם, השווקים יכולים להיות אירציונליים הרבה יותר זמן מאשר אתם תוכלו לשרוד. אל תהיו צודקים, אל תנסו להילחם בשוק, תהיו חכמים ותהנו מהמגמה. בואו נראה מה הולך לקרות לנו היום במסחר. אז יום אחרון למסחר היום, יום חמישי השבוע, מחר אין מסחר. היומן הכלכלי גדוש ויחיל את דוח דרישות האבטלה השבועיות, את מדד ביטחון הצרכנים, גם אנחנו נקבל נתונים על מחירות הבתים החדשים, נתונים על הזמנות מוצרי בר קיימה ונתונים על ההכנסה והצריכה הפרטית, הרבה מאוד להקל. המסחר צפוי להיות דליל, טווח תנועה צר ומחזורי מסחר צרים, הרבה מאוד עוד סוחרים אחרי השעתיים הראשונות כבר יתחילו, יפרשו לטובת החג. תמשיכו לסחור בצורה חכמה. תודה לכם על שהייתם איתי. בהצלחה במסחר היום, ונתראה ביום שני בדוח המניות הבא.